היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. יש לי טיפ קטן בשבילכם, כי הרבה ממכן שואלות אותי איך אני מנקה מכחולים של ג'ל. מכחולים של אקריל הסברתי וגם הדגמתי והראיתי, אבל מכחולים של ג'ל לא הראיתי לכן. אני באמת מנקה אותם באלכוהול, כמו מרבית בונות הציפורניים, אבל אני לא מנקה לגמרי, ואני רוצה לשתף אתכם. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. בוא נגיד שעכשיו אני עובדת על הציפורן של הלקוחה ולקחתי ג'ל ועבדתי איתו ועכשיו הוא מלא בג'ל. אז מה שאני עושה ככה, מורידה את השאריות, כי בסופו של דבר זה מחליק פנימה ופשוט חבל, ואני לוקחת פט כותנה עם אלכוהול, ומה שחשוב, לא לנקות את הכל, מכיוון שאני רוצה לשמור על העיצוב של המכחול ושל השיער, ושהוא לא ייפתח לי. אז מה שאני עושה, אני עושה ככה, אני אף פעם לא מנגבת בצורה הזאת, כי אז אני מקופפת. אני מניחה ולוחצת ומוציאה. לא נאבקת להוציא חומר, הופכת את המכחול לצד השני, עושה בדיוק אותו דבר ומניחה אותו אצלי על השולחן. ברגע שהלקוחה הבאה מגיעה ואני צריכה להשתמש בג'ל, אני לוקחת אותו, הוא כבר יבש, יתייבש פה, ואני מנגבת שוב על מנת לתת לו את הרכות של השיער שאני אוכל לעבוד, כי הוא מתקשה. ואז הוא מוכן לעבודה, ותסתכלו איזה יופי, הוא פשוט נשמר. כך אני עובדת עם המכחולים של הג'ל, ואני שומרת אותם. גם מכחול עם צבע. בואו ניקח רגע פה מכחול עם צבע. אם תסתכלו רגע, אתן רואות את המכחול. יש פה צבע. אני אנקה. אתן רואות? יש פה אפילו כמה צבעים שהשתמשתי. זה מכחול שסימנתי אותו לצבעים, צהוב, אדום, כחול. אבל אתן רואות, זאת אומרת שבניקוי הקודם לא ניקיתי אותו מספיק. עכשיו הגיע לקוחה, אני מנקה. אתן רואות את השאריות? ואז הוא מוכן לעבודה, ותראו איזה יופי הוא שמור. שיער לא נפתח, אני יכולה להחזיק מכחולים כאלו של שנים. אותו דבר במכחול של ניודים. אם אני אבוא עכשיו ואני אנקה את הניוד, לא נראה לי שיהיה הרבה צבע פה, מכיוון שזה צבעים פסטלים וניודים. הנה, אתן רואות? קצת יש פה צהוב, אבל זה ניוד. ואז אני יכולה לעבוד איתו. מכחול לבן, אותו דבר. יש פה שאריות של לבן, לא ניקיתי עד הסוף. וככה באמת זאת החוכמה, לשמור על המכחולים שלכם. הם לא יהרסו והם יחזיקו מעמד המון המון זמן. אז זהו, אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון הזה גם כן. היה מאוד חשוב לי לתת לכם את הטיפ. למרות שאני אומרת את זה בסרטונים, ואפילו הסרטון האחרון בערוץ, הסברתי והראיתי, אבל הרבה עדיין ממשיכות לשאול אותי. ובגלל כל השאלות, כי יכול להיות שפספסו סרטון אחד או שניים, החלטתי באמת להראות לכם ככה בסרטון נפרד שיהיה בערוץ ולעזור את הטיפ שלי לשמור על המכחול, שהוא לא יתקלקל ולא יהרס. אז תודה שצפיתן, ונתראה בסרטונים הבאים.